היי לכולם, כאן ציפי לבנה, אחות ויועצת מוסמכת להתמכרות לסוכר ויוצרת שיטת היד, וברוכים הבאים לסדרת רעיונות עם אנשים עם סיפור מעניין שאני עושה במסגרת החודש אתגר הסוכר. חודש אתגר הסוכר זה חודש שאתם יכולים לאתגר את עצמכם ובמשך 30 ימים פשוט להוציא מהתפריט שלכם סוכר וקמח לבן. ומה שמעניין זה שאחרי הסתגלות ראשונית, זה פשוט מרגיש נפלא. מעבר לעניין שיורדים במשקל, והרבה אנשים יורדים דווקא כמות מכובדת במשקל, יוצא יש המון המון דברים נפלאים אחרים שקורים, ואם זה מעניין אתכם, כמובן גם אם אנחנו עכשיו בסוף נובמבר, ונובמבר הוא החודש אתגר הסוכר, אתם יכולים להתחיל את ה-30 ימים מהיום, ממחר, משבוע הבא, מחודש מרץ, מה זה משנה? פשוט תרשמו בלינק ותקבלו את ה-PDF עם ההנחיות המפורטות. ועכשיו, היום, אני הבאתי לכם אורחת ממש מיוחדת. היא חברה שאני מכירה אותה המון המון שנים, ענת וייסמן. ויש לענת סיפור אישי מאוד מאוד מעניין, שקשור כמובן גם לצריכת סוכר וקמח לבן. אז היי ענת, תודה רבה שהגעת אלינו. היי ציפי. ענת, אני יודעת שיש לך סיפור מאוד מאוד מיוחד, שהוא גם קשור לסיפור שלי, של איך את נגמלת מסוכר וקמח לבן, דרך תוכנית 12 צעדים, אז אולי פשוט נתחיל מההתחלה. ספרי לנו קצת על עלייך ואיפה כל העניין הזה של שלך עם האוכל. אוקיי, ציפי. אז מאז שאני זוכרת את עצמי, תמיד היה לי עניין עם אוכל. כשאני נזכרת בילדות שלי, אכלתי ואכלתי ואכלתי כל הילדות. לא היה דבר שעניין אותי יותר מאשר לאכול. העדפתי לשבת בבית לאכול, מאשר לצאת החוצה ולשחק עם הילדים. בכל זמן, בשמחות, בעצב, בקושי, בסטרס, אכלתי ואכלתי ואכלתי. כשהגעתי לגיל ההתבגרות, התחלתי עם דיאטות, ונכנסתי למעגל הקסמים הזה של לאכול יותר מדי, לעשות דיאטה, ושוב לאכול יותר מדי, וליפול ולעשות דיאטה. מאוד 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 מתסכל. לפני החתונה עשיתי דיאטת קסח, ירדתי כדי שאני אוכל להיכנס לסמלה של החתונה, אבל יום אחרי החתונה חזרתי לאכול, והמשקל עלה פלוס. וככל שאכלתי יותר, כך מצב הרוח, המצב הנפשי שלי ירד. עליתי במשקל, ירדתי במצב הנפשי שלי, ולפני 21 שנה, באמת הגעתי למצב שאיבדתי עניין בחיים, ממש. זה היה אחרי תקופה שבה ניסיתי דיאטה, אחרי דיאטה, אחרי דיאטה, ותי טיבטי ותי סיני וכמוסות השקוליות וכל מיני כאלה, וכלום לא עבד. וככל שניסיתי יותר, כך עליתי במשקל יותר, וכך הייתי יותר מתוסכלת. ואז יום אחד, בחודש אוגוסט, לפני 21 שנה, 1999, שכבתי לי במיטה עם עיתון לאישה, ביד אחת אני מעלעלת בדפים של העיתון, ביד השנייה מכניסה משהו לפה. ככה ביליתי את הימים שלי. אני מורה, חודש אוגוסט היה חופש גדול, וככה ביליתי את החופש הגדול. לא קראתי אפילו את מה שהיה כתוב שם, רק עלעלתי בדפים. ואז צדה את עיניי מודעה קטנה, שהסגנון שלה היה משהו כמו, אתה רוצה להפסיק לאכול ואתה לא יכול, משהו כזה, תתקשר אלינו. אמרתי, מה יש לי להפסיד? באמת שהייתי בדאון הכי נמוך של החיים שלי. והתקשרתי, ואמרו לי שיש פגישה. הגעתי לפגישה, התברר לי שזו קבוצה של 12 צעדים. לא ידעתי עד אז מה זה 12 הצעדים. לא ידעתי מה זה. אני עד אז הכרתי דיאטות. זהו. ידעתי שאם אני רוצה לרדת במשקל, אני צריכה לעשות דיאטה. וידעתי שאני לא מצליחה לעשות דיאטה. הגעתי לפגישה והייתי בהלם. אנשים שם דיברו
על בדידות, דיברו על זה שהם צריכים עזרה, דברים שאני התביישתי, ולא האמנתי שיש עוד אנשים כמוני. ואני מניחה שיש לא מעט שרואים את הרעיון הזה, שגם הם לא יודעים מה זה תוכנית 12 צעדים. אז אולי תוכל להסביר מה זה בדיוק הפגישה הזאת שהגעת אליה. אז אני רוצה רק להגיד שבפגישה הראשונה גם שמעתי שני מושגים חדשים שגם מתקשרים ל-12 הצעדים. שמעתי את המושג התמכרות ושמעתי את המושג מחלה. עד אותו רגע אני לא חשבתי שאני מכורה לסוכר ולקמח לבן או בכלל מכורה לאוכל. ולא חשבתי, בטח שלא חשבתי שיש לי מחלה, אבל מסתבר שהתמכרות זה סוג של מחלה. והתוודעתי ל-12 הצעדים. 12 הצעדים. התוכנית הזאת היא מדברת על כך שהמחלה שלנו יש לה שלושה היבטים, היבט פיזי, שזה בעצם האוכל שאנחנו אוכלים, היבט נפשי והיבט רוחני. 12 הצעדים זה בעצם תהליך או עבודה פנימית שאנחנו עובדים עם עצמנו, בעזרת חברים לתוכנית, שמטפל בצד הנפשי ובצד הרוחני. אנחנו ראינו שכשאנחנו מטפלים בצד הנפשי והרוחני שלנו, הצד הפיזי פשוט מסתדר. הצורך לאכול כל הזמן, הצורך להטביע את הרגשות שלנו באוכל, הולך ויורד. כי אנחנו לא זקוקים לזה, כי אנחנו מטפלים בבעיה, בגורם. האוכל הוא רק היה הסימפטום. אני בתור אחת שגם אני נגמלתי מהסוכר וקמח לבן, ואכילה ממכרת דרך 12 צעדים, רק רוצה להבהיר שב-12 צעדים, בקבוצות של 12 צעדים, קודם כל 12 צעדים זו תוכנית, שהמון אנשים נעזרים בה לכל מיני בעיות, ובעיקר להתמכרויות, מכל הסוגים, בין אם זה סמים או אלכוהול או מין, הימורים וגם, וגם אכילה כפייתית, זאת אומרת התמכרות לאוכל, וזאת קבוצה של תמיכה הדדית, אין אנשי מקצוע בקבוצה הזאת, זה באמת פשוט עניין של כל אחד עוזר לשני. אז ענת, הגעת לקבוצה ומה קרה? כשהגעתי לקבוצה, זה היה משהו אחר ממה שהכרתי עד היום. אף אחד לא שקל אותי, אוקיי? אף אחד לא נתן לי תוכנית אוכל, אף אחד לא אמר לי שאני צריכה לרדת במשקל. לא דיברו על המשקל בכלל. אנשים דיברו על דברים שמציקים להם, אנשים התחלקו על דברים שהם עברו במהלך השבוע, על איך התוכנית עזרה להם להתגבר על כל מיני משברים. וכן, הייתה גם התייחסות לאוכל. אנשים אמרו כמה ימים הם כבר בלי סוכר וקמח, יש כאלה שסיפרו כמה קילוגרמים הם ירדו במשקל, ואני ישבתי מרותקת ומאופנטת, והרגשתי שהגעתי למקום הנכון, הרגשתי שזה מה שהייתי צריכה, לא עוד דיאטה, לא עוד תפריט, לא שישקלו אותי ויראו שירדתי 200 גרם או עליתי 140 גרם, לא, די, עשיתי את זה, ניסיתי את זה במשך הרבה שנים, וכל מה שיצא מזה זה רק תסכול. אני הייתי צריכה מישהו שיבין אותי, ובאמת, אני שמעתי את ההתחלקויות שם, והייתי בהלם. חשבתי שרק אני אוכלת יותר מדי, שרק אני זוללת, שרק אני ממשיכה לאכול כשאני כבר נורא שבעה, שרק אני מתבודדת בבית עם האוכל. וכן, ושמעתי גם שסוכר, זה חומר ממכר. את אומרת שבעצם בקבוצה הזאת הבנת שיש לך שני דברים שלא ידעת עליהם, שיש לך התמכרות ושההתמכרות זאת מחלה. נכון. אז מה קרה? אז בהתחלה קיבלתי את זה קצת קשה, שיש לי מחלה, פתאום מחלה, אני בסך הכל רוצה לרדת במשקל. אבל ככל שישבתי בפגישה, וגם בפגישות הבאות, הייתה בזה מין הקלה, כאילו אני לא אשמה, אוקיי? אני לא אשמה בזה שאני אוכלת יותר מדי, אני לא אשמה שאני עולה במשקל, שאני לא מצליחה לרדת, יש לי תוכנית אוכל ואני לא מצליחה לעמוד בה. כאילו פתאום זה היה, שאני בסדר, אני בסדר ומקבלים אותי ואוהבים אותי, בניגוד למקומות אחרים שבהם היו עושים לי מין נו-נו-נו כזה, אם עליתי במשקל או לא עמדתי בתוכנית אוכל. אז זה נתן הרבה, זה מאוד הרגיע, נתן איזושהי הקלה.
וכמובן שזה נתן לי איזשהו דרייב להמשיך לבוא למפגשים, כי הנה מקום שמקבלים אותי, אוהבים אותי כמו שאני, ושאני בסדר גם אם לא אכלתי את מה שאמרתי שאני אמורה לאכול. יפה. אז איך עשית את זה? איך נכנסת לתוך התוכנית הזאת? מה קרה לך בעצם מאז את נמצאת בקבוצת 12 צעדים? נכון? אני הגעתי מאוד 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 בשלה לתוכנית, כי כמו שסיפרתי קודם, אני ממש איבדתי את העניין בחיים, וכבר בפגישה הראשונה לקחתי למאמנת. מאמנת זה מישהי, חברה בתוכנית כמוני, שהיא נמצאת במקום טוב, נמצאת בהחלמה, זאת אומרת שהאוכל לא מנהל אותה כבר, וכמובן היא בהימנעות מסוכר ומקמח לבן, והיא מדריכה אותך. היום אני גם מאמנת, ואני עדיין יש לי מאמנת. הרעיון של אימון הוא שהמאמן או המאמנת מדריכים את המאומן בעבודת 12 הצעדים. כי לבד אי אפשר לעשות את זה. נכון, זה לא אשת מקצוע, זה פשוט מישהי שעובדת את 12 הצעדים, וזה מה שיפה בתוכנית הזאת. אנחנו נותנים כוח ותקווה מהניסיון שלנו. לא מתוך זה שלמדנו ועשינו תואר, ממש חולקים בניסיון. מדהים. אז מה זה בדיוק ה-12 צעדים האלה? את יכולה לתת איזשהו הסבר ככה קצר על קצה המזלג? 12 הצעדים זה בעצם הדרך לעבודה הנפשית והרוחנית של התוכנית. הצעד הראשון מדבר על זה שאנחנו מודים שאנחנו חסרי אונים מול האוכל. אני חייבת לומר שזה מאוד הרגיע אותי, כי כבר בערב הראשון שהגעתי לתוכנית, המאמנת שלי אמרה לי, תקראי את הצעד הראשון. קניתי את הספר של 12 הצעדים, וזה כל כך הרגיע אותי לגלות שאני חסרת אונים מול האוכל, אני ממש בסדר. אני לא צריכה לשלוט באוכל, לא רק שאני לא צריכה לשלוט באוכל, בתוכנית הזאת מבינים שאני לא יכולה לשלוט באוכל. זה הצעד הראשון. אחרי שעודנו שאנחנו חסרי אונים מול האוכל, מתחילה העבודה הנפשית, הרגשית, אנחנו נעזרים בכוח גדול מאיתנו, אנחנו נעזרים במאמנת, אנחנו נעזרים בקבוצה, בחברים בקבוצה. אני חייבת לומר שכל מי שעובד את התוכנית וששייך לקבוצה של 12 צעדים, יכול לעזור לי. אני הרבה פעמים הרמתי טלפון לאנשים שלא ראו אותי מעולם, שלא מכירים אותי ופשוט פרסמו את מספר הטלפון שלהם. אנחנו עושים חשבון נפש עם עצמנו, ממש מנקים את העבר שלנו, כי כמו שאמרתי קודם, אנחנו מטפלים במה שגורם לנו לאכול. אנחנו בודקים עם עצמנו כל יום איפה אנחנו נמצאים היום, האם יש דברים שהיינו רוצים לשפר, ממה אנחנו מרוצים, לא בקטע של להעביר ביקורת על עצמנו, ממש לא, אלא פשוט בקטע של להתבונן על עצמנו. איפה אני נמצא היום? עם המון אהבה, עם המון קבלה, מעולם לא העבירו עליי ביקורת בתוכנית הזאת, אני 21 שנה בתוכנית, באמת, מעולם לא העבירו עליי ביקורת, רק אהבה ושיקוף. זה אחד מהדברים שבאמת נפלאים בקבוצות האלה, ואני חייבת להגיד לך שאני... אולי גם את, אבל אני אפילו ביקרתי בחבורות של 12 צעדים שלא קשורים להתמכרות לאוכל, שקשורים להתמכרויות אחרות, וחוויתי בדיוק את אותו הדבר. זאת אומרת, כל מי שנכנס לחדר, לא משנה מה המצב שלו, מאיפה הוא בא, מה הבעיות שלו, מה המעמד החברתי שלו, הכלכלי שלו, זה ממש לא משנה, הוא מתקבל באהבה ובזרועות פתוחות, וזה משהו שהוא מאוד מאוד... באמת, זה מאוד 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 עוזר. זה נותן הרגשה נורא טובה, אבל אנחנו הרי יוצאים מנקודת הנחה שאנחנו מכורים, שאנחנו חסרי אונים, זאת אומרת, אתה לא תעביר ביקורת על מישהו שהוא חסר אונים מול משהו. זה לא בשליטתנו. זהו, אני רק אגיד שהצעד ה-12, שזה הצעד האחרון בעצם, זה להעביר את המסר לאחרים. למשל, מה שאנחנו עושות עכשיו, זה סוג של צעד 12. נכון. אולי ספרי לנו מה קרה לך בעקבות ה-21 שנים האלה
ב-12 צעדים, כי אנחנו יודעות איך הגעת לשם, כן. עם חוסר עניין אפילו בחיים בכלל, ועודף משקל משמעותי. אז אולי ספרי לנו בעקבות החוויה האישית שלך, איפה ההבדלים, מה קורה לך היום, איך את חיה היום? אוקיי, קודם כל בשנה הראשונה, בעזרת עבודה עם המאמנת, נגמלתי מסוכר ומקמח לבן, בהמשך נגמלתי גם עם ממתיקים מלאכותיים, שהם בהתחלה היו איזשהו מין פיגום שעזר לי להיגמל מסוכר. אני חייבת לומר שרק כשנגמלתי מסוכר הבנתי מה זה התמכרות, הבנתי עד כמה אני מכורה לסוכר. אני עברתי קריזים כמו נרקומן שנגמל מסמים, ורק אז הבנתי שהסוכר בעצם היה הסם שלי כל החיים. אני רק רוצה לומר שהקריז הזה זה כמה ימים, כמה ימים וזה עובר. וכשזה עובר, הצורך הזה לאכול סוכר כמעט נעלם, ממש כמעט נעלם. כמובן שבמקביל התחלתי את העבודה הנפשית, ואז ככל שמתנקים יותר מדברים שמכבידים עלינו, אז עוד יותר יורד הצורך בסוכר. מהר מאוד הגעתי למצב שלא רק שלא היה חסר לי סוכר, גם אם במקרה טעמתי משהו עם סוכר, זה לא היה לי טעים אפילו. הגוף שלי ממש דחה את זה. זה משהו שאני רואה את זה שוב ושוב בתהליכי הגמילה שאני מלווה אנשים. נורא מפחיד אנשים לחשוב כאילו מה, להיות בלי סוכר וקמח לבן, ומה שהרבה פעמים פשוט לא מבינים, זה שאם באמת אשכרה מנסים את זה, זה פשוט משחרר את הראש, כמו שאתה אומרת, כאילו זה פשוט משחרר, פשוט לא חייבים אותו פתאום, וזה מדהים. נכון, אני הייתי בהיסטריה בהתחלה שאני צריכה להיות בלי סוכר. אני התקשרתי כמה פעמים ביום למאמנת שלי, ובכיתי לה שאני לא יכולה יותר. והיא פשוט הייתה איתי שם לצד, היא ידעה שזה יעבור. היא ידעה שזה ייקח כמה ימים וזה יעבור, וזה עבר. זה עבר. מה שקורה גם, ברגע שלא אוכלים את כל המלאכותיים האלה, כל החומרים האלה, האוכל נהיה יותר טעים. מרגישים את הטעם האמיתי של האוכל. פתאום כבר לא צריך כל כך הרבה תבלינים, פתאום כבר סלט זה נורא טעים. פשוט נהנים, אני היום נהנית הרבה יותר מהאוכל מה שנהניתי פעם. גם מה שדיברת על השחרור הזה, החופש הזה בראש, פעם כשהייתי אוכלת, לא הייתי משוחררת, כי האוכל היה מנהל אותי, הייתה כאילו איזה ציפור קטנה שישבה לי פה, ואמרה לי, תוכלי עוד, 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 תוכלי, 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 אני כל הזמן הייתי עסוקה אוקיי, אני אגמור לאכול את זה, מה אני אוכל אחרי זה, כל הזמן, מה אני אוכל, מה, כל הזמן, כל החיים שלי הם סביב האוכל. היום אני פשוט אוכלת את הארוחות שלי, ואני נהנית מהן, ובין הארוחות אני לא חושבת על אוכל, לא האמנתי שאני אגיע למקום הזה, אני ממש מרגישה אושר וחופש חדש. ובכל זאת, ספרי לנו מה קרה עם המשקל שלך, כי זה בטח כולם מעניין אותם. אני לא נשקלתי בשנה הראשונה, ואחרי כמה חודשים, אנשים התחילו להגיד לי, הכל בסדר, את נורא רזית, את ממש רזה. ולא שמתי לב שרזיתי, כי לא הייתי במלחמה. ואז החלטתי להישקל אחרי משהו כמו 10 חודשים, וגיליתי שירדתי 17 קילו. וואו. בלי לשים לב. אני הייתי בטוחה שאני אראה שירדתי 2-3 קילו. אני בן אדם שלא הצלחתי לרדת יותר משני קילו. הייתי נלחמת בשיניים עד שהייתי יורדת 2 קילו. ירדתי 17 קילו. ירדתי 17 קילו בלי ששמתי לב בכלל. לא האמנתי. את אומרת, לא סבת, לא ראית רעיבה, לא... לא, ממש לא. עשיתי את התוכנית. פשוט עשיתי את התוכנית, עשיתי את מה שהמאמנת אמרה לי, אכלתי מה שכתוב לי בתוכנית אוכל, ולא התעסקתי עם האוכל, שחררתי את האוכל. כי ברגע שאתה מבין שאתה חסר עונים מול האוכל, ואתה משחרר שליטה, אין מלחמות. אין, זה מלחמה עבודה מראש, לנסות להילחם עם משהו שיותר חזק ממני. ומה קרה לך מבחינת החוויה הפנימית? כי את הגעת במצב נפשי די ככה על הפנים,
כפי שאת מתארת, אז תספרי קצת מה קורה איתך היום בעניין. קודם כל, לא היה קל בהתחלה, כי בחשבון נפש נגעתי בדברים מאוד קשים שהסתרתי הרבה שנים, אבל ניקיתי אותם ועברתי דרכם וקיבלתי המון תמיכה. מהר מאוד הגעתי למצב שאני קמה, כמו אומרים, איך אומרים? עם שיר חדש בלב. ציפי, אני כבר הרבה מאוד שנים מתעוררת כל בוקר עם שיר בלב, עם הכרת תודה. אני אומרת בוקר טוב, איזה כיף, יום חדש. כי אני יודעת שזה יום חדש עם תקווה, עם שמחה, עם אהבה. לא עם מלחמות, לא עם הטרדות, לא עם מועקות. אין לי מועקות. אני מרגישה חופשייה. וזה מחזיק מעמד כבר הרבה מאוד שנים. אני נהנית לקום בבוקר לעבודה. אני נהנית מכל יום. אני נהנית גם ביומי חול וגם בסופי שבוע וגם לא משנה איזה יום היום, כיף לי לקום בבוקר. ממש חיים חדשים. מדהים. אז לא גם גוף חדש, גם פנימי חדש, גם חיים חדשים בכלל. למי שרוצה להתעניין ב-12 צעדים בנושא של התמכרות לאוכל, יש כמה חברותאות בארץ שאפשר לבדוק אותם דרך האינטרנט, ואני, ענת, אני ממש ממש רוצה, קודם כל אתה ממש ריגשת אותי, והרבה מהדברים בסיפור שלך דומים לסיפור האישי שלי, ואנחנו שנינו יודעות את זה כבר מזמן. אני חייבת להגיד שאני הייתי בקבוצה איפה שענת הגיעה בפעם הראשונה, ואני זוכרת אותה מהזמן הזה, וזה באמת ענת אחרת, וענת, פשוט ריגשת, ואני מאחלת שיהיו לשתינו עוד היום, המון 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 ימים שאנחנו קמות עם שיר חדש בלב, ותודה רבה רבה על הזמן שהתקדשת לנו, וצופים יקרים, תודה רבה לכם שאתם הייתם איתנו. אני מזכירה שמי שרוצה לנסות 30 ימים בלי סוכר וקמח לבן, לא חייבים להיות רעבים, זאת לא דיאטה. אתם יכולים לאכול מה שאתם רוצים, מתי שאתם רוצים, רק בלי סוכר וקמח לבן, ואתם תראו שיהיו תוצאות מדהימות. אתם יכולים להירשם בקישור, בתיאור של הסרט הזה, או אם אתם רואים את הסרטון הזה בפייסבוק, אז זה בתגובה הראשונה, יש לכם קישור להירשם ולקבל את ההנחיות לנובמבר, מנצחים את הסוכרת, אתגר הסוכר, ואני מאחלת לכולנו שיהיה לכם המשך יום נפלא, ולהתראות. תודה רבה, ענת. ביי ביי. תודה לך.